שלום, קוראים לי ניר. אנחנו נמצאים במחברת גליל דן, קיבוץ דן. אנחנו מחברת שמתעסקת בעיקר בדבש גולמי וגם במוצרי בריאות מהכוורת. מוצרים שמבוססים על תוצרים של הדבורים עצמם, טבעי, בלי לגעת, בלי תוספים, הכל ישר מהכוורת לצנצנת. יש לנו מוצרי בריאות, מוצרים שמבוססים על מזון מלקות, על פרופוליס, על פולן. יש פה תוספים, תוספי תזונה כמו קורקומין, ודבשים שהם דבשים מפרחים שונים. פרחי אבוקדו, פרחי שזף, יש לנו אקליפטוס. מה שמיוחד בדבש גלילי הוא בעיקר האזור שבו אנחנו מגדלים את הדבש. הוא נקי מזיהום אוויר, יש פה המון מים, המון פריחה. לדבורים יש טבע עשיר מאוד בשביל לחיות ולקבל את הערכים שהם צריכים ולייצר את התוצרים שהם צריכים. המוצרים שמבוססים על פרופוליס בעצם מבוססים על אנטיביוטיקה טבעית. אני מזמין אתכם לבוא ולטעום מהאנטיביוטיקה של הטבע כאן במחברת של קיבוץ דן.